שלום, הגעתם לסרטון חדש מאת מחשביניקה, ערוץ ללימוד אלקטרוניקה ומחשבים. אז יאללה, בואו נתחיל. שלום לכולם, אני אמיר, ברוכים הבאים לסרטון חדש. המטרה של הסרטון הזה היא איך להתחבר לקלאסרום דרך החשבון שלכם במשרד החינוך ואיך להתנהל בתוך הקלאסרום. אז כפי שאתם רואים, עכשיו אני נמצא בגוגל, אבל אני נמצא עם החשבון האישי שלי. איך אני יודע? יש לי פה את העיגול בצד שמאל, אני רואה שזה המייל האישי שלי, ואני אנסה להצטרף לקלאסרום. אז בואו ננסה להצטרף לקלאסרום. בשביל להצטרף לקלאסרום דרך משרד החינוך, אז אני מחפש מרכז תקשוב חיפה, ולוחץ על התוצאה הראשונה שאני מקבל. יש לי פה בצד שמאל סביבות למידה בענן והתחברות לסביבת הענן של גוגל. אז אני לוחץ לחיצה אחת, ופה אני מתבקש להכניס את השם משתמש ואת הסיסמה. וזה יוביל אותי לאימייל שלי בתוך משרד החינוך. באימייל שלי שנמצא בחשבון משרד החינוך. איך אני יודע? יש לי פה עכשיו את החשבון שלי במשרד החינוך. ועכשיו אני אנסה להצטרף לקלאסרום. אז איך מצטרפים? לוחצים פה על 9 ריבועים, בוחרים בקלאסרום, ואני רוצה בכוונה להראות לכם איך קודם כל לא מתחברים אם נתקלים בבעיה. למשל, אם אני נמצא בחשבון האישי שלי ואני עכשיו מנסה להצטרף לקלאסרום, הנה שהמורה ביקש הצטרפות לכיתה, קודם כל הוא מראה לי פה שהחשבון המחובר כרגע זה החשבון הזה, אוקיי? אבל גם אם אני לא רואה את זה, אני רואה בצד שמאל לפני שלחצתי על 9 ריבועים באיזה חשבון אני מחובר. הנה, אני עוד פעם חוזר, אני לא מסתכל למעלה, מסתכל פה. אני מחובר כרגע במייל האישי שלי. אז אם אני אנסה להצטרף לכיתה פה בקוד שייתן לי המורה, אם הוא עשה את הכיתה בתוך משרד החינוך, אז המערכת לא תיתן לי להצטרף. הנה, אני מנסה, ועכשיו אני לוחץ על הצטרפות, וזאת ההודעה שאני מקבל. חשבון שקוי, הקוד נראה נכון, אבל לחשבון שלך אין גישה לכיתה הזאת. למה אני מקבל את ההודעה הזאת? כי אני בחשבון האישי שלי. אז אני חייב להחליף את החשבון לחשבון במשרד החינוך. איך עושים את זה? פשוט מאוד, יש לי פה החלפת חשבון, אבל גם יש לי פה אפשרות ללחוץ על העיגול הזה, ולבחור את החשבון שלי במשרד החינוך. איך אני יודע שזה חשבון שלי במשרד החינוך? זה מתחיל במספרים, קודם כל זה כתוב הפוך. זה מתחיל במספרים, אחרי השטרודל יש לי edu-haifa.org.il. זה החשבון שלי במשרד החינוך. אז אני מחליף את החשבון לחשבון הזה, ועכשיו אני אצטרף לכיתה. אז אני לוחץ על פלוס, הצטרפות לכיתה, אני מקיש את הקוד כיתה שהמורה נותן לי בכיתה, ולוחץ על הצטרפות. ואני מחכה שזה ייכנס. בפעמים הראשונות שתיכנסו, הוא ייתן כמה הודעות. תלחצו על הבנתי ותסכימו לתנאים, ותבחרו שאתם תלמידים, ועד שתגיעו למסך של הכיתה. עכשיו, לגבי התנהלות בתוך הכיתה, אני לא יודע למה הרבה תלמידים מתנהלים דרך עדכונים ומתחילים לחפש דברים. העדכונים זה כל שינוי שהמורה יעשה, או אפילו אחד התלמידים יכתוב משהו, הוא יופיע פה. אז קשה להתמצא דרך העדכונים. הדרך הטובה יותר להתמצא בכיתה היא על ידי לחיצה על סביבת הלמידה. כשאתם לוחצים על סביבת הלמידה, המורה בדרך כלל מחלק את זה לנושאים או לשיעורים, כמו שאתם רואים פה, שיעור ראשון, שיעור שני, או לרשימת נושאים, כמו שאמרתי. עכשיו, אם אתם תראו פה את הסימן הזה, זה אומר חומר לימוד. ואם אתם תראו את הסימן הזה
אז זה אומר שזה מטלה שצריך להגיש. אז איך מגישים מטלות? לפעמים אני אתן לכם אפשרות לערוך את הקובץ בתוך המטלה, אבל רוב הפעמים אתם תצטרכו ליצור קובץ משלכם בתוך המטלה ולהגיש אותו. למשל, הנה, אני עשיתי את הכיתה הזאת לדוגמה, ואני נכנס להוראות, ועכשיו, אם לא תהיה לכם פה אפשרות עריכה, פשוט אתם צריכים להוסיף חומרים משלכם. לחיצה על פלוס, אתם יכולים להעלות קובץ משלכם, או שאתם יכולים לשלוח קישור, אבל הדרך שאני מעדיף אותה שתיצרו קובץ דוקס משלכם, ותכתבו בתוך הקובץ הזה ותגישו אותו. אז לוחצים לחיצה אחת על דוקס, מחכים שהמערכת תיצור את הקובץ שלכם, ואחרי זה נכנסים לתוך הקובץ, ופה פשוט עונים על השאלות. נגיד עניתם על השאלות וכתבתם משהו, המערכת, תמתינו כמה שניות, 5 שניות, 10 שניות מקסימום, ואחרי זה תסגרו את הקובץ ותעשו הגשה. ועוד פעם הגשה. עכשיו, אם המורה אומר, בוא נגיד שהוא בדק את המטלה והוא לא מרוצה ממנה ונותן לכם אפשרות לתקן את ההגשה, אז אתם יכולים לעשות ביטול הגשה, ואז אתם יכולים להיכנס ולתקן את מה שלא נכון, אוקיי? או להוסיף אם יש חוסרים. ואז להגיש שוב, ממתינים 10 שניות, שזה יישמר, שאני אוודא שהכל נשמר, סוגרים את זה ועושים הגשה שוב. אז ככה אני רוצה, מה שחשוב לי זה שכל הזמן תעבדו עם החשבון של משרד החינוך, ודבר שני שלא תעבדו עם עדכונים, אלא תעבדו בסביבת הלמידה. זאת הכוונה, לא לעבוד פה, אלא סביבת הלמידה, כי זה מחולק לנושאים כמו שצריך, וקל להתמצא ולנווט בין החומרים השונים שהמורה יפרסם. תודה רבה על ההקשבה, מקווה שזה עזר לכם לגבי הקלאסרום. אוקיי, הגענו לסוף הסרטון. אני מקווה שעזרתי לכם והוספתי לכם ידע. אם יש לכם הצעות לשיפור, אתם מוזמנים לכתוב בתגובות למטה ואני אקרא אותם בהחלט. ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.